מה המצב בני אנוש, או כמו שאומרים בעברית, motherfuckers. הכל טוב, אני נמצא במקום שמה שנקרא, איך קוראים לזה, קצת, ברחה לי המילה, אתם מכירים את זה שבורחת לך המילה? הייתה לי איזה מילה, חורים, שאתה רוצה להגיד על משהו שהוא בעצם משהו, אבל שאתה, שהוא, לא אנמיה, לא אלרגיה, לא אלגוריה, ברכה לי המילה. בקיצור, אני בשמורת המסרק, וכמו שאתם רואים, אני קרח. מה המצב, בני אנוש, איזה מזג אוויר לפרצוף, איזה כיף. יאו, שעברנו את הקו של קריית גת, לא קריית גת, בית הגדיר, פתאום התחיל גשם, נהיה חורף. אז אמרתי לעצמי, בן אדם, באר שבע כאילו, וואו, צהובה כל השנה. מה נסגר? מאדר פאקרס, מה נסגר? תשאירו לי בתגובות, מה אתם חושבים? איך אומרים את זה? אלגוריה, אנמיה? איך קוראים למילה הזאת? לא פרדוקסלי. יאללה, פרדוקסלי, אני בשמורת המסרק, ובעצם אני קרח. כלומר, אני בשמורת המסרק, אבל אין לי שערות לסרק. Am I clear? Oh yeah!